החדשות ניסה לאזור החוק במעלה אדומים, שם נחזה כיצד תלמידי סטודנט פותרים קונפליקטים. לענייני קונפליקט, תוכל להסביר לנו מה אנחנו נראה? ספר שדה חמד במעלה אדומים החליטו השנה לשים סוף לאלימות ולבנות אקלים חברתי מיטבי. נעבור כרגע לסרטון שערכנו בשטח בית הספר. שם פגשנו את תלמיד בית הספר מלקמו. מלקמו יספר לנו על פתרון הקונפליקט וכיצד פתרון הקונפליקט עוזר לתלמידים ביצירת אווירה טובה. שלום, אנחנו נמצאים בכניסה לבית ספר שדה חמד. עכשיו אנחנו ניכנס ונשמע את דברי מלקמו ויסביר לנו קצת על הקונפליקט. מלקמו, אז מהו סכסוך לפי דעתך? הגרוע ביותר זה מכות, והמקרה הנמוך יותר זה שמתחילים בדיבורים ולא רוצים להביא לך דברים, ואז אתה מתחיל בקללות, ואז זה גם נגרע. יש שלבים איך לפתור את זה. בהתחלה, אם הפתרון הוא, כאילו נגיד התחלת במכות או בקללות, אז ישר אתה לא יכול לבוא לבן אדם ולהגיד לו סליחה והכל. אתה צריך קצת זמן לחשוב על זה, להגיד מה לא הייתי בסדר. אני רואה שבית הספר הוציא חוברת, תוכל להראות לנו ולהסביר לנו מהי החוברת הזאת? החוברת הזאת זה אנחנו מסתדרים בחברה. כן, ואתה יודע, מודל לפתרון סכסוכים. הוא יצא מורווח והוא יצא מורווח.